כבר 9 עונות שבה רפאלי ונועם טור מצטלמים זה לצד זו עבור חברת פוקס, הפעם נבחר לוקיישון פסטורלי במושב מגשימים, בו הציגו השניים את קולקציית הסתיו והחורף שעתידה לצאת בשנה הבאה. באמת לא יומן. זה באמת כאילו... סי. אולי סי עולמי אפילו. כן? לא יודע. אז את אמורה להבין בזה. חוץ מאנר ווינטר ווג אמריקה, לא, אנחנו שברנו סי עולמי באופנה. הוא לא יודע מי זאת אנר ווינטר ואין לו מושג. אנחנו מצלמים עכשיו חורף, ובעצם האביב עוד לא הגיע. היה צריך כבר כל כך להקדים? תראי, זה נראה לי שאני הולך להיות מחוזה העתיד, בפירת הדברים שהולך להיות הרבה פסים. אנחנו יודעים כבר מה הטרנדים לחורף הבא. בחודשים החולפים בר ונועם הצליחו, כל אחד בתחומו, לייצר לא מעט כותרות. הוא מתכונן יחד עם קרן פלס ללידה של בנם הראשון, היא הקימה מותג הלבשת תחתונה עצמאי באינטרנט, חגיגה במסיבות האוסקר, והתקמבקה לספורטס אילוסטרייטד, שם הופיע בפרויקט מיוחד עם שלושה ספורטאים בכירים, הטניסאי רפאל נדל, כדורסלן ה-NBA קריס פול, והשחיין מייקל פלפס. גם היה את אלמנט ההפתעה, וגם היה לי נורא משעשע לפתוח כזה רכילות ולקרוא יום אחד שאני לא עושה ושלא הציעו לי לעשות. שנה שעברה הציעו לי לעשות ספורטס אילוסטרייטד, ואחרי שכבר קיבלתי את השאר ואז עשיתי את זה עוד פעם בלי, אמרתי, זה כבר כאילו נהיה שגרתי קצת. ואז השנה הם עוד פעם התקשרו אליי, ועוד פעם אמרתי לא, ואז אחרי שבועיים כזה אמרתי, רגע, אולי כן, אבל אם יעשו משהו שונה. ואז נתתי את הרעיון הזה, והם ממש שמחו. איך היו הצילומים? היה פשוט, היה נדיר, נדיר. כי זה לא יישכח בחיים, זה היה כזה כיף. אמרתי להם שלא יהיה אכפת לי להפוך את זה לדבר קבוע, שתהיה איזה מסורת שכל שנה יהיו כמה אתלטים אחרים, בכיף שלי. אבל נראה. היית מסכימה שנה הבאה להצטלם לצד ספורטאיות? פחות מעניין אותי. פחות מעניין אותי, אבל אני לא שואלת. אתה מעכל שאתה עומד להיות האבא? לא, אני אמור להכל. תכננתי את זה ואני חושב שזה חריגים האנשים שלא עושים את זה, אז זה נראה לי דבר שדי טבעי ולגיטימי, אפילו דבר שיקרה. התוכניות לקיץ הקרוב של השניים כבר די ברורות, נועם יהיה ער בלילות וילמד להחליף חיתולים, בר תסמן עוד יעד בקריירה, ותככב בסרט חדש בשם הקידון, קומדיית נוכלים עם שלמה בר אבא וססון גבאי, על פעולת החיסול של המוסד בדובאי. אני נוסעת, יש לי צילומים, אחרי זה אני נוסעת למיאמי, אחרי זה לונדון, אני חוזרת לפה, אני מתחילה לצלם סרט. סרט ישראלי. כן? כן, אבל גם כן, אני צריכה לתת להם לצאת עם ההודעות, אבל... סקופ, נכון? משהו בין לבין אני אצטרך להכניס איזשהו חופש. ואני רוצה שתכניסי גם אהבה. שיהיה לנו מעניין. אבל אחרי טוב. אני רוצה, אבל אין לי כל כך זמן. אין לי זמן. יודעת, שיקרה זה יקרה, אני לא ממהרת. נותנת לנועם עכשיו לדבר על כל העניינים האלה. יודעת איזה כיף זה? איזה כיף. יש סיכוי שבקיץ גם תתחתנו? תראה, זה יושב שם על הפרק, כי זה שאלה ששואלים, אבל... זה עוד לא היה ברור לאף אחד. אז מה אתם מתכננים לנו לחגיגות העשור? הרי כבר חתמתם על חוזה, הלאה. מה אנחנו מתכננים לחגיגות העשור? אני בעד שכולנו נסע לתאילנד ונעשה סוף סוף את הצילומים שם. אפילו לא עלה במוחי לנסוע לאנשהו. יש לי פחות סיבה לבוא לפה כל עונה רק בשביל לצלם, זה כאילו לנסוע. אבל כן, אם נגיד זה יהיה משהו מגניב, נגיד וייטנאם לא הייתי, אוסטרליה. אני בשמחה. את יודעת, אני בא, אני לוקח את ה... את המנסה. את המנסה עם הילד? כן, מה? ברור ככה להשאיר בבית, אי אפשר.